מוכנות של כל האזרחי מדינת ישראל. ואני רוצה לצרף אלינו את הלל אלוש, שלום, כתב לנושאים חברתיים בטלוויזיה החברתית. ערב טוב. אז קודם כל תסבירו מה זאת הטלוויזיה החברתית. הטלוויזיה החברתית היא גוף תקשורת עצמאי, אזרחי, שרוצה לקדם אלטרנטיבה לכלי התקשורת המסטרים שקיימים היום. העיתונות המרכזית לא מקדמת הרבה דברים, לפעמים בחירה ולפעמים גם מילוצים אחרים, ואנחנו מוצאים את עצמנו באותם מקומות שהיא לא נמצאת. אז במה אתם מתפקדים בעיקר? אנחנו, הטלוויזיה החברתית מתמקדת בכל דבר. אנחנו נמצאים גם בגדה וגם נמצאים בפינוי אזרחים מהמידר. אנחנו נמצאים בכל מקום אפשרי. בתחום החברתי-כלכלי, המחאה החברתית זוכה אצלכם לבולטות? בהחלט. חשוב לציין שהטלוויזיה החברתית קיימת כבר משנת 2006 ומקדמת את הסדר היום החברתי שאנשי המחאה ויש גופים פוליטיים שתומכים בכם, שמממנים אתכם? בהחלט, אני לא רוצה להגיד שזה מדובר בגופים פוליטיים, אבל אנחנו שהתחלנו את הטלוויזיה החברתית, התחלנו אותה בהתנדבות, ועכשיו שיש אפשרות שאנחנו נבצע את הדברים האלה ביותר מקצועיות, אנחנו עושים את זה. ואגב, וזה לא רק ההכנסות של הטלוויזיה החברתית. מי מממן אתכם? אנחנו מממנים על ידי קרנות. אני בתור הכתב לא יודע ספציפית מי כן מממן. הקרן החדשה ו... כל מיני קרנות כאלה שמממנים אותנו, ויש אגב באתר שלנו תוכלו לראות את השקיפות הפיננסית. זה לא דבר שאני רוצה להסתיר. וגם יש לנו את הכנסים שאנחנו מצלמים לעמותות, וזה עוד מקור הכנסה שיש לנו כטלוויזיה החברתית. מה האג'נדה החברתית-כלכלית שלכם? אנחנו רוצים לפרק את המונח הזה שנקרא חברתית ולהגיד שזה לא רק חינוך ובריאות, זה מדובר גם בכלכלה, גם בביטחון. אנחנו רוצים להגיד שיש אג'נדה אחרת, סדר היום שהתקשורת מנסה לקדם, לא בהכרח הוא סדר היום שחשוב לי או טוב לי, כי זה התקשורת וכוחה של התקשורת לעצב את סדר היום. הלל שם, תודה רבה לך. תודה לכם. שמח לכם מתחרה פה. כן. אני רוצה לחזור אלייך, חברת הכנסת קירשנבאום, שאלה אחרונה.